ברוכים הבאים למה היה לנו שם. נתחיל מהחדשות החמות. הסקרטרי ג'ון קרי הוקלט באומרו שמדינת ישראל עלולה להיות מדינת אפרטהייד, אם לא תתקבל תוכנית השלום שלו. אחרי גל עצום של מתקפות פוליטיות נגדו, הוא מיהר להתנצל, ואמר, הייתי בוחר במילה אחרת. ברור שהוא חייב לבחור במילה אחרת. אפרטהייד זה שלנו. לאורך זמן מדינת ישראל באמת היא מדינת אפרטהייד. אנחנו בדרך לאפרטהייד אם לא יהיו שתי מדינות. מדובר במערכת בשטחים הכבושים שהיא מערכת של אפרטהייד. פיוס בין חמאס ופתח. שליחי הפתח התכנסו בביתו של מנהיג החמאס, אסמאעיל הנייה בעזה, וחתמו על הסכם פיוס נצחי ומוחלט ששם קץ ליריבות ההיסטורית ביניהם. אין מה להגיד, נראה אופטימי. בדיוק כמו התמונות האלה, מאותו הסכם פיוס בין אותם פתח וחמאס, שמתחבקים ומתנשקים לפני שנתיים, בדוחה שבקטר. אנחנו ג'אדון, אנחנו ג'אדון, אנחנו טרפעין, אל-פתחאוי ואל-חמסאוי, ומענה שאלה כל القوة الفلسطينية. כן, זה היה באמת הסכם פיוס היסטורי וחד פעמי בין הצדדים. בדיוק כמו ההסכם הזה, שנחתם שנה קודם לכן, בקהיר. يهمنا جدا ان نتعامل كشركاء علينا مسؤوليه واحده تجاه الشعب وتجاه القضيه مستبر שהספורט הפופולרי ביותר במזרח התיכון הוא דווקא חתימת הסכמים. לכבוד יום השואה שחררה לשכת אבו מאזן התייחסות שלו לשואה. אבו מאזן נחשד כבר שנים בהכחשת שואה, ועכשיו אומר לציטוט כי השואה היא הפשע הנתעב ביותר כלפי האנושות בהיסטוריה המודרנית. אבל ההצהרה שלו התקבלה אצלנו בקרירות. נתניהו אמר שחמאס מתכנן לנו שואה שנייה, ולכן אין להאמין לפרטנר האדוק שלו אבו מאזן כשהוא מגנה את השואה. בעיתונות, היו מי שאמרו שאבו מאזן קרח את הנושא הפלסטיני בהצהרה שלו, ולכן הוא בעצם מוסיף להכחיש אותה. ההיגיון ברור, כשמתייחסים אל השואה צריך להתייחס אך ורק אליה, ולא לנושאים פוליטיים בוערים. כמו אצלנו. איראן קוראת להשמידנו את הרטוריקה הקיצונית של איראן בין המעצמות ואיראן. שאיראן תתפרק לחלוטין מיכולתה לייצר נשק גרעיני. שמעון פרס. אין שום ספק שנשיאנו האהוב נכח ביותר טקסים, נאומים והצהרות יותר מכל אדם אחר על פני כדור הארץ. פרס ידוע בנאומיו המוקפדים והמרגשים, אבל פעם אחת במיליארד נאומים קורה שהוא מגלה איך הוא באמת מרגיש עם כל הטקסים האלה שהוא מדבר בהם. מדינת ישראל אינה תופעה מזדמנת. היא בנויה על 4,000 שנות חיים. עד כאן מה היה לנו שם להפעם, ניפגש בפעם הבאה.